היי חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ The Best לבית ולמשפחה. בסרטון הזה תקבלו 10 גאדג'טים מגניבים ושימושיים עבור המטבח. ראיתי שהרבה מכם אהבו את הסרטון הקודם והחלטתי לעשות חלק 2 שאגב, אם עדיין לא ראיתם את הסרטון הראשון מוזמנים לצפות בו ממש בסוף הסרטון הזה. בואו נתחיל. במספר 1, מכשיר לחיתוך אבטיח. אז אומנם הקיץ עדיין לא הגיע, אבל הוא בדרך. ומי לא אוכל אבטיח בקיץ? המכשיר הזה יעזור לכם לחתוך את האבטיח במהירות ובקלות. למרות שלפי דעתי האישית הוא חתיכות קטנות מדי, אבל מי שאוהב את זה יכול להיות אחלה מכשיר עבורו. במספר 2, סכין לחיתוך ופריסה של אבוקדו. בצדו אחד יש סכין רגילה לחיתוך, והצד השני מאפשר לפרוס אבוקדו בצורה מאוד נוחה וקלה. רגע לפני שממשיכים, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, תוכלו לעשות את זה ממש עכשיו. כל הזמן עולים סרטונים חדשים עם המלצות וסקירות לבית ולמשפחה, ואתם ממש לא רוצים לפספס אותם. מספר 3, קולפן פירות וירקות. מקלף, פורס ומוציא את הליבה. הוא יכול להיות שימושי עבור תפוחי עץ, תפוחי אדמה, אגסים ועוד. קולף את הקליפה באופן מדויק, המשאיר עבורכם יותר פרי. הבסיס שלו נתפס בוואקום לעבודה חלקה על המשטח. ניתן לבטל את פעולת הוצאת הליבה ואת פעולת הפריסה לבחירתכם. ואם כבר מדברים על תפוחים, במספר 4, גאדג'ט להוצאת ליבת התפוח בלחיצת כפתור. במספר 5, אוהבים סושי? קבלו מכשיר ביתי להכנת סושי, עלי גפן, חצילים, בשרים, מתוקים ועוד, ליצירת רולים מושלמים במהירות, בנוחות ובלי בלגן במטבח. ההכנה קלה ומהירה, רק למלא, למשוך, להדק ולהגיש. במספר 6, מברשת סיליקון למריחה. היא משמשת למריחת ביצה על מאפים או מריחת מרינדות שונות על בשרים בצורה יותר נוחה וקלה. במספר 7, תבניות ביצים בצורות שונות. מתי בפעם האחרונה יצא לכם להביא לילדים ביצת תין בצורת פרח, כוכב, לב? התבניות האלה יעשו לילדים שלכם שמח ויותר מעניין בצלחת. במספר 8, מוזג משקאות. בין אם מדובר בבקבוק כבד, או בין אם זה בקבוק עם פייה גדולה, לפעמים למזוג משקה יכול להיות משימה לא פשוטה, במיוחד לילדים. הנה פטנט שמונע את כל הבלגן. מאפשר למזוג בלי להרים את הבקבוק, מונע טפטופים בזמן המזיגה. איתו ילדים קטנים יכולים למזוג, הוא גם חוסך זמן, איתו אפשר למזוג ישר מהמקרר. גאדג'ט מספר 9, סלייסר ירקות ופירות. הוא חותך 7 חתיכות בלחיצה אחת, ובמהירות. הוא מתאים לבננות, מלפפונים, נקניקיות ועוד. במספר 10, חותך עגבניות שרי. מכשיר לפריסה וחיתוך של עגבניות שרי, זיתים או ענבים. פשוט מכניסים אותם פנימה ומושכים את הפלסטיק כלפי מטה. הוא חוסך זמן ומאפשר חיתוך של כמה ירקות או פירות בפעם אחת. תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם אחד המוצרים עניין אתכם, תוכלו למצוא עליו עוד מידע בקישור שבתחתית הסרטון. אם הסרטון עזר לכם, אל תשכחו להשאיר לייק ולהירשם לערוץ כדי לקבל עוד סרטונים כאלו בעתיד. אם יש לכם שאלות הקשורות למוצרים, תוכלו להשאיר אותם כאן למטה ואני אחזור אליכם בהקדם האפשרי. עד אז, נתראה בסרטונים הבאים.